תקשיבו רבותיי, סיפור שטוב לזכור אותו. חסידים בדרכם לרבי אלימלך מליז'נסק עברו דרך כפר קטן וליד בית שבור, ראו ילד רוקד עם כל הלב, כל הלב והנשמה. הוא היה רזה להחריד, לבוש בלוי סחבות. שאלו אותו, ילד, למה אתה רוקד, מתוק שלנו? אמר לו, אכלתי זה 3 ימים. כך הוא אמר, גוואלד, כמה אני רעב, הצילו, כמה אני רעב. אז למה אתה רוקד, תמוה חסידים? וכך אמר הילד, דו לכם, אני רק בן 9. כמה עבירות כבר יכולתי לעשות ב9 שנות חיי? אז ממש כעסתי על הקדוש ברוך הוא. למה אתה נותן לי להיות כל כך רעב? בכיתי מרעב וכעס, אבל פתאום שמתי לב שמעולם לא הודיתי לקדוש ברוך הוא על מה שיש לי. לא על מה שאין לי, על מה שיש לי. יש לי אבא, יש לי אמא, יש לי אחים, יש לי אחיות, יש לי בית. נכון שהדלת והחנונות שבורים, אבל בכל זאת, זה בית. פתאום הבנתי שכל מה שחסר לי זה רק חתיכת לחם. אני בטוח שהקדוש ברוך הוא ייתן לי אותה. לכן התחלתי לרקוד. ואחר כך הוסיף בחיוך מבודח, ועכשיו ברוך השם, אני גם קצת פחות רעב. החסידים היו עמומים. גוואלד, איזה נשמה. נשמה שיכולה להאיר את עיני כל ישראל. הם נכנסו לבית ושאלו את האבא, אתה שולח את הילד שלך לבית ספר? אמר לו, אני עני ואביון, אין לי כסף לשלם למורים, אמן ואין לי אוכל לתת להם. הביטו החסידים אלו באלו, ואחר כך אמרו להורי הילד, בבקשה, אנחנו בדרכנו לרבנו הקדוש הרבי למלך מליז'נסק, קודש קודשים, תרשו לנו לקחת את הילד הזה איתנו, אנחנו נדאג לכל מחסורו. אנחנו בטוחים שבהדרכתו של רבנו הקדוש, הוא יגדל לתפארת ויהיה לצדיק נשגב. כך הגיע הילד לרבי אלימלך, ובסוף נהיה לאחד מגדולי הצדיקים, רבי מנחל מנדל מרימינוב. וזה מה שאומר רבנו נחמן, תתחיל לשים לב למה שיש לך ותשמח בו. רק אחרי יהיה לך כוח להתמודד עם כל מה שחסר לך. אתה עצוב? אתה צודק ב100%. אבל מה אתה עצוב? על משהו שחסר בחיים שלך, נכון? אבל גוואלד, אומר רבנו, אתה חי, תתחיל מזה. למה אתה לא רוקד שבוע שלם על זה שאתה חי? יש לך אוזניים, אין שומעות, יש לך עיניים, רואות, יש לך פה ואתה מדבר, אתה חי. האם שמחת פעם על כך? מתי לאחרונה הודית ושמחת על כך, על כל מה שיש לך? ועוד אומר רבנו נחמן, אולי אתה עצוב מפני שאתה מרגיש שאתה מלא חטאים ועוונות, אפשר להבין. אבל אם פעם בחיים עשית מעשה טוב, עשית בטוח, עשית פעם איזה דבר טוב, אז למה אתה לא משתגע משמחה על כך? אתה אומר שאין לך חברים? בסדר, אני מאמין לך, זה כואב. אבל תן לי לשאול אותך, האם פעם בחיים עשית טובה למישהו? ודאי, אתה יודע מה זה אומר. זה אומר שפעם אחת במחייך נתן לך הזכות להיות חבר אמיתי של מישהו. ודע לך שלהיות חבר אמיתי של מישהו ולעשות לו טובה, זה טעם של גן עדן ממש. למה שאתה לא תרקוד על כך 24 שעות רצוף? חזק וברוך.